קיץ וחם, איך תוכלו להכין את הארטיק הכי טעים בעולם לכלב שלכם? לילה, מה את אומרת? תראי איזה ארטיק. מה את אומרת? אהלן. הארטיק הכי טעים בעולם לכלב שלכם זה הארטיק שאתם מכינים אותו, ואתם יודעים מה שמתם בפנים, ואתם עושים משהו למען הכלב שלכם, משהו כדי באמת לפנק אותו בחום הלוהט הזה. איך אנחנו עושים את זה? אחרי שיש לנו את התחתית ואנחנו מוציאים מההקפאה, אנחנו יכולים להוסיף את כל מה שהכלב שלנו אוהב. זה יכול להיות מזון יבש, זה יכול להיות חתיכות דגים, חתיכות עוף, חתיכות בשר, חטיפים של הכלב, ירקות שמותר לכלב, כיד הדמיון. מוסיפים מים עד למעלה ומחזירים שוב להקפאה. ארטיק עושים באהבה או שלא עושים בכלל. אם אתם מכינים את הארטיק ואתם שמים לכלב שלכם את מה שבאמת הוא אוהב, ומדי פעם משנים, זה טעים, זה מפתיע, זה גורם לתעסוקה, אחלה קיץ שיהיה לכם.